שלום. במהלך השנים חדרו לדת ישראל אמונות תפלות ומנהגי כזב אשר נועדו להיטיב עם נשמות המתים. אזכרות, השכבות, הילולות ועוד, כולם חסרי יסוד בתורת ישראל או מסורת חז"ל. המנהג המזוהה כיום יותר מכל עם הנפטרים והאבלים הוא אמירת קדיש יתום. גם מנהג זה הוא שיבוש שלבש והחליף צורה החל מהמאה ה-12 למניינם ועד למצבו המוכר כיום. בסרטון זה נתאר את שלבי התפתחות השיבוש ונעשה זאת בשלבים הבאים. תחילה נתאר מהו הקדיש. לאחר מכן נציג את השתלשלות השיבוש. בשלב הבא נביא את התייחסות הקדמונים למנהג זה ונסיים במספר הערות להשלמת העניין. שלב ראשון, הקדיש. הקדיש הוא מאמר שבח לאדוני בשפה הארמית הנאמר על ידי החזן בתפילות. על מיקום הקדיש בתפילה למדים מארבעת נוסחי התפילה הידועים אשר הופצו החל מתקופת הגאונים. הראשון הוא סדר התפילה של רב עמרם גאון אשר חי במאה התשיעית למניינם. הספר שבידינו כיום אינו המקורי והוא מכיל תוספות רבות ושינויים שחלו בו במהלך השנים. לדיוננו כאן הפגיעה בנוסח המקור אינה מהותית לבירור העניין. הספר השני הוא סדר התפילה של רב סעדיה גאון אשר חי בבגדד במאה העשירית למניינם. נוסח הספר ככל הנראה ישתמר בצורה יחסית טובה עד ימינו. נוסח התפילה השלישי הוא נוסח הרמב"ם כפי שפרט במאה ה-12 למניינם בספרו משנה תורה. הנוסח ישתמר בצורה המקורית או כמעט המקורית. הנוסח הרביעי הוא נוסח מחזור ויטרי אשר נכתב בסוף המאה ה-11 או תחילת המאה ה-12 למניינם, כנראה על ידי רבי שמחה בן שמואל מהעיר ויטרי בצרפת. גם בנוסח זה תוספות רבות מאוחרות וחלקן מסומנות בספר. הספרים הללו אינם סידורים אלא ספרי הלכה המפרטים את הלכות ונוסח התפילה, אבל לשם הנוחות נכנה אותם מעתה סידורים. מעיון בסידורים אלו ניתן להתרשם כי נוסח הקדיש דומה מאוד בארבעתם. הערה בעניין זה, מה שמכנים כיום חצי קדיש הוא למעשה הקדיש המלא, אלא שלקדיש האחרון בכל תפילה נהוג להוסיף קטע נוסף הפותח במילה תתקבל ובו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שתפילתנו תתקבל. בארבעת הסידורים הללו שהם המקור לכל נוסחי התפילה בכל התפוצות לא מוזכר כלל קדיש יתום. בסידור רב עמרם גאון ומחזור ויטרי מופיע קדיש שלמה לאחר התוספת שבסוף התפילה, אלא שבניגוד לנהוג כיום הוא אינו נאמר על ידי יתום דווקא. שלב שני, השתלשלות השיבוש. כפי שנראה בהמשך, נוהג אמירת קדיש יתום נשען על סיפור שמקורו בשני מדרשים. פרקי דרך ארץ שבסוף מדרש תנא דאליהו זוטא ומסכת קלה רבתי. בפרקי דרך ארץ מופיע הסיפור הבא. אמר רבי יוחנן בן זכאי, פעם אחת הייתי מהלך בדרך ומצאתי אדם אחד שהוא היה מלקט עצים ודיברתי עמו ולא החזיר לי דבר, ואחר כך היה בא אליי, אמר לי, רבי, מת אני ולא חי. ואמרתי לו, אם מת אתה, עצים הללו למה לך? ואמר לי, רבי, האזן לי מה שאומר לך דבר אחד. כשהייתי חי אני וחברי היינו עוסקים בעבירה בפלטרין שלי, וכשבאנו לכאן גזרו עלינו גזר דין של שריפה. כשאני מלקט עצים שורפין את חברי, וכשהוא מלקט עצים אז שורפין אותי. ואמרתי לו, דינכם עד מתי? ואמר לי, כשבאתי לכאן הנחתי את אשתי מעוברת ויודע אני שזכר היא מעוברת, לכן בבקשה ממך הווה זהיר בו משעה שיהיה נולד עד שיהיה בן 5 שנים, הולך אותו לבית רבו למקרא, כי בשעה שהוא יאמר ברכו את אדוני המבורך אז יהיו מעלין אותי מדינה של גיהנום. במסכת קלה רבתי מופיע סיפור דומה בארמית עם כמה שינויים ותוספות. רבי עקיבא פוגש מת הנענש על מעלליו, מחפש את אשתו ההרה, מל את בנו, וכשגדל העמידו לברך בקהל. אחרי כמה זמן פגש רבי עקיבא את המת שאמר לו, תנוח דעתך שהנחת את דעתי. בסיפורים אלו אין ראיה או זכר לנוהג אמירת קדיש יתום. מדוע? א', הסיפורים אינם המזכירים כלל קדיש, אלא ברכה בקהל. ב', המסר בסיפורים פשוט. אדם רשע המשאיר אחריו בן מאמין, ראוי להקלה בעונש בעולם הבא. הסיפור אינו עוסק בשנת אבל או אזכרה, ולא בצורך לחזור על קטע תפילה
אלפי פעמים בשנה כדי להטיב עם נשמת המת בעולם הבא. ג' שני הסיפורים אינם מדרשי חז"ל, אלא מאמרים מאוחרים. גם פרקי דרך ארץ וגם המסכת קלה רבתי נכתבו ככל הנראה בתקופת הגאונים. איננו מוצאים לסיפור הרב והמת מקבילה בדברי חז"ל שבתלמודים או במדרשים המוכרים. כלומר, מדובר בשני מדרשים מזויפים, אבל גם אם אינם מזויפים לא מוזכר בהם כלל קדיש אלא ברכו. וגם אם היה מדובר במדרשי חז"ל מקוריים שנזכר בהם קדיש, הרי שהמסר והמסקנה אינם מלמדים על אמירת קדיש יתום. אז איך התפתח מנהג הקדיש יתום? זה התחיל במנהג שונה לחלוטין שאת מקורו הראשון מוצאים בדברי אלעזר מגרמייזה אשר חי במאה ה-13 למניינם בגרמניה. בספרו הוא מזכיר מנהג להעלות יתום לומר קדיש בימי שבת בלבד, בלי קשר לשנת אבל ובלי קשר להזכרה. והיתום אומר קדיש, התגדל יהיה שמה, התברך יהיה של אמר רבה ועושה שלום במרומיו, עד ואמרו אמן. למה היתום אומר קדיש? משום מעשה שהיה. וכאן הוא מפרט אודות סיפור רבי עקיבא והמת עם שינויים ותוספות. בין היתר, המת מספר לרבי עקיבא שאילו היה לו בן שהוא עומד בקהל ואומר ברכו את אדוני המבורך ועונים אחריו ברוך אדוני המבורך, או יאמר התגדל ועונים אחריו יהיה שמה מבורך, מיד מתירין אותו האיש מן הפורענות. אלעזר מגרמייזה אינו מציין מה מקור הסיפור, אבל הוא מסתמך עליו כמשענת עיקרית למנהג שהזכרנו קודם. בסוף דבריו שם הוא כותב כי מצא בתנא דבי אליהו רבא שקטן האומר התגדל מציל אביו מן הפורענות, אלא שמאמר זה לא מוזכר בשום גרסה של תנא דבי אליהו רבא. תלמידו של אלעזר מגרמייזה, יצחק בן משה מווינה, קושר גם הוא בין סיפור רבי עקיבא והמת למנהג הנער היתום האומר קדיש בשבת. אלו הם דבריו: מנהגנו בארץ כנען וכן מנהג בני ריינוס, לאחר שיאמרו הציבור אין כאלוהינו, עומד היתום ואומר קדיש. אבל בצרפת ראיתי שאינם המקפידים על כך מי שיאמר קדיש, אם נער יתום או נער שיש לו אב ואם. וכמנהגנו מסתברא, משום מעשה שהיה דמעשה ברבי עקיבא. מעשה ברבי עקיבא שראה אדם אחד וכו'. במילה כנען מתכוון יצחק בן משה לאזור מגוריו בבוהמיה ולא לארץ ישראל. ומדבריו עולה כי המנהג להעלות נער יתום לומר קדיש בשבת היה מצומצם לקהילות גרמניה ולא התפשט מערבה לצרפת וספרד. ואכן במחזור ויטרי הצרפתי מוזכר מנהג להעלות נער כלשהו, לאו דווקא יתום, לומר קדיש בסוף התפילה, בלי קשר לסיפור רבי עקיבא והמת, אלא מטעמי חינוך. עשרות שנים לאחר מכן יחדור מנהג אשכנז וסיפור רבי עקיבא והמת גם לסידור ויטרי הצרפתי. ניתן לראות זאת במהדורות הנשענות על כתב יד לונדון, שם הוא מופיע סיפור רבי עקיבא והמת כתוספת הפותחת באות תו. ובסוף הסיפור נכתב, ועל כן נהגו לעבור לפני התיבה במוצאי שבת, אדם שאין לו אב או אם לומר ברכו או קדיש. כלומר פעם בשבוע במוצאי שבת היו מעלים אדם אחד מהקהל שאין לו אב או אם לומר ברכו או קדיש, בלי קשר לשנת אבל או אזכרה. המנהג שהחל בגרמניה במאה ה-13 למניינם, עבר מוטציות במהלך השנים שעיוותו את כוונת המקור, והתפשט גם לצרפת וספרד. נציג כעת כמה ציטוטי רבנים לאורך השנים, המתארים את התפתחות המנהג. בחיי בן אשר מצפון מזרח ספרד במאה ה-13 ו-14 למניינם, כותב בספרו את הדברים הבאים: שההקדשות שנוהגין החיים להקדישם בעד המתים, שיש להם תועלת למתים, וכל שכן אם הבן מקדיש בעד אביו, שהוא זכות לאביו ביות אוכל הבן פירותיו, והוא הדין לאומר בשבילו קדיש או שום ברכה בבית הכנסת בציבור, וכמו שאמרו בהגדה באותו מעשה של רבי עקיבא וכדאית במסכת קלה. כלומר לא רק ברכו או קדיש, מעתה כל הקדשה כלשהי לזכות המת מביאה לו תועלת. יצחק בר ששת מהמאה ה-14 למניינם מודה בתשובותיו כי סיפור רבי עקיבא והמת לא מופיע בתלמודים והוא אינו מכיר את המקור בחז"ל. הוא מספר כי מצא בספר של רב אחד שראה בספר של רב אחר
כי תקנו לומר קדיש על ההורים משום מה שמצאו בהגדה, אודות רב פלוני שפגש במת וכו'. ואז הוא כותב, ועל זה פשט המנהג לומר בנו של מת קדיש בתרה כל י"ב חודש, וגם להפטיר בנביא. הרב שהוא מביא כראיה הוא מאיר בן ברוך מרוטנברג, אשר חי לאחר פרוץ המנהג, ויצחק בר ששת מוסיף שתי מוטציות נוספות שאינן מופיעות בדברי מאיר בן ברוך. הראשונה, יתום אומר קדיש במשך שנה שלמה. השנייה, גם קריאת מפטיר מביאה תועלת למתים. גם בספר זוהר חדש אנו מוצאים אזכור לקדיש והפטרה הנאמרים על ידי יתום. בניגוד למקובל כיום לחשוב, ספר הזוהר לא נכתב על ידי רבי שמעון בר יוחאי, אלא על ידי כת מקובלים מספרד בסוף המאה ה-13 למניינם. את ספר הזוהר החל להפיץ בספרד בערך סביב השנה 1280 למניינם רב בשם משה דה ליאון, אשר טען כי ברשותו ספר הזוהר העתיק של רבי שמעון בר יוחאי. אלא שאף אחד לא ראה את הספר העתיק מעולם, כפי שמורחב בפרק השני בסדרת הסרטונים ספר הזוהר עבודה זרה. את ספר הזוהר לא הכיר שום חכם מחכמי ישראל עד לתקופה בה הוא הופיע. לא התנאים, לא האמוראים, לא הגאונים ולא ראשוני הראשונים. לספר אין שום מסורת והוא מכיל מאמרי שטות וכפירה. הספר הוא בור כזבים חסר תחתית וניתן לייחס לו כל סגולה אלילית או מדרש הזוי, כי מי ילך ויפתח את הספר המשובש הזה ויברר מה כתוב שם ומה לא. במהלך השנים הצטרפו עוד ועוד מאמרים מזויפים לספר הזוהר, ואחד מהם הוא זוהר חדש, שם מוזכרים הקדיש וההפטרה כמועילים לנפטר. מהמאמר עצמו ניתן ללמוד שהוא מזויף ומאוחר, שכן אילו האמינו חז"ל כי אמירת קדיש או הפטרה מועילה לנפטר, מדוע אין לכך זכר בכל דבריהם? ומדוע אף לא אחד מרבני המאה ה-13 וה-14 למניינם שהזכרנו קודם לא הביא אסמכתה לדבריו מספר הזוהר? התשובה פשוטה, מדובר במאמר מזויף שנכתב אחרי שכבר פשט המנהג. מהמקורות שהובאו כאן ומאחרים נראה כי השיבוש התפתח בצורה הבאה. בגרמניה וצרפת נהגו להעלות נער כלשהו לומר קדיש בשבת מטעמי חינוך. במאה ה-13 למניינם העלו בגרמניה דווקא נער יתום ונשענו על מדרש מזויף שעבר שינוי. הוספת תועלת למתים יצרה ביקוש וגם המבוגרים החלו לומר קדיש, כי הרי כולם רוצים להציל את הוריהם מהגיהנום. הביקושים גברו וגם המפטיר התווסף כסגולה, וכשזה לא הספיק קבעו כי כל יתום אומר קדיש ותיחמו מנהג זה לשנה, כמאמר המשנה משפט רשעים בגיהנום 12 חודש. בין לבין נפוצה ההשקפה כי הקדיש לא רק מחלץ מעונש בעולם הבא, אלא גם המרומם ומועיל לנשמת המת. כלומר, השכר בעולם הבא אינו על מעשה הנפטר בחייו, אלא על מעשה החיים במותו. השקפה זאת מערערת את יסודות השכר והעונש, מחריבה את מושג הצדק, והתנגדו לה כל הרבנים שחיו לפני פרוץ הקלקול, כפי שנראה בשלב הבא. נוהג קדיש היתום משתבש בתפוצות לשפל המגוחכות, עד שכיום אברכים שכירים מציעים שירותיהם כקבלני קדיש תמורת כסף. שלב שלישי, מדברי הרבנים שלפני המצאת קדיש יתום. רב שריר הגאון אשר חי בבבל במאה העשירית למניינם כותב בתשובותיו את הדברים הבאים: ולזכותו למתן שכר אין ביד אדם כל עיקר, ואין מעלתו וגדולתו והנאתו מזיו השכינה אלא לפי מעשיו, ואפילו כל צדיקי עולם ביקשו עליו רחמים וכל צדקות נעשו לזכותו, אין מועילין לו בזאת. זהו דעתנו בדבר זה לפי מה שהוא נוטה. בספר חסידים מובא ציטוט מדברי רב ניסים גאון בן המאה ה-11 למניינם. וכן מי שמת כשהוא רשע, אין דרך להתפלל עליו כדי שיזכה עם הצדיקים, כי אותה תפילה אינה מועלת כלום, לפי ששכר שראוי לצדיקים אינו אלא התורח והעסק שעסקו וסבלו בעשיית המצוות, ונתאפקו והתחזקו מעבירות. מי שהלך אחר תאוותו להתעדן בעבירות, איך ייתכן שיהיה לו חלק טוב? ודאי מבוטל ורחוק מן הדעת.
בספרו הגיון הנפש כותב רבי אברהם ברכי הנשיא מחכמי תור הזהב בספרד את הדברים הבאים: וכן כל החושב על מעשה בניו ובני עמו שהם עושים בגללו אחרי מותו ומתפללים בעדו שהם מועילים לו, מחשבות בדויות הוא ותוחלת שווא בעיני כל החכמים וכל אנשי מדע, כי לא דיברה תורה ולא דיברו חכמים עליהם, ולא מצאנו בתורה מקום שנוכל להבין ממנו שמעשה החי בעולם הזה יהיה מזכה את המתים. וכן כתב הרמב"ם בפירושו למשנה: כבר ביארנו בעשירי דסנהדרין שאין אחר המוות שלמות ולא תוספת, ולא יקנה האדם ויוסיף מעלה אלא בעולם הזה. ועל זה רמז שלמה באומרו: כי אין מעשה וחשבון ודעת וחוכמה בשאול אשר אתה הולך שמה, אלא באותו מצב שהאדם הולך בו הוא נשאר לעולם. דעות אלו הוצגו לא כדי לטעון שהן נכונות, אלא כראיה שבתקופת הגאונים ותור הזהב בספרד קדיש יתום לא היה קיים, ואילו היה קיים היה נחשב בעיניהם כהבלים ושטויות. ומכיוון שאין למנהג זה מסורת, ובאשר הוא מבוסס על מאמרים מזויפים והשתנה עד כדי מנהגי שטות, אזי אין לאומרו. שלב רביעי, הערות להשלמת העניין. הערה ראשונה, בדברי הגאונים מוזכר מנהג אמירת קדיש בלוויה. את הקדיש אמר החזן ולא האבלים, והוא נאמר משום דברי התורה הנאמרים במספד וצידוק הדין, ולא כתיקון לנפטר. וגם למנהג זה היו הסתייגויות. הערה שנייה, מצאנו טענה כי מנהג הקדיש יתום הוא מופיע לכאורה במסכת סופרים, אלא שמדובר בקדיש שאומר החזן לאחר ברכו אבלי שבעה, ולא קדיש לתיקון נשמת הנפטר. נציין גם כי מסכת סופרים נכתבה ככל הנראה בתקופת הגאונים ואינה מכתבי חז"ל. הערה שלישית, המשנה במסכת סנהדרין מזכירה 3 מלכים רשעים שאין להם חלק לעולם הבא. בתלמוד שואלים מדוע עמון הרשע מלך יהודה לא מופיע ברשימה, ומתרצים מפני כבוד בנו יאשיהו הצדיק, שכן הבן מזכה אביו אבל אב אינו מזכה את בנו. לעתים רבנים שכירים משתמשים במדרש זה להצדקת אמירת קדיש יתום, אלא שחז"ל לא כיוונו כלל על הקדיש שנוסח מאות שנים לאחר מלכות יאשיהו. התלמוד מתייחס למעשה הבן באופן כללי אם הוא צדיק או רשע, ולא ביחס למעשה מסוים של הבן כמו תפילה, קדיש או אכילת בורקס של אזכרות. אגב, בתוספתא נכתב כי 4 מלכים אין להם חלק לעולם הבא, ואחד מהם הוא אחז, אשר אביו ובנו היו צדיקים, ואם כן, לפי שיטה זו, בן אינו מזכה אב. ועוד מצינו בתלמוד הבבלי כי דוד המלך הציל את אבשלום בנו מן הגיהנום, כך שגם לטענה שהאב אינו מזכה את בנו יש הסתייגות. דברי חז"ל בעניין זה הם מדרש רעיוני ולא הלכה מעשית, ונראה כי נועדו להדגיש 2 דברים. הראשון הוא חשיבות חינוך הבנים, השני ידע ויזהר הבן כי צדקת אביו לא תחלצו מן הגיהנום. הערה רביעית, כמו במקרים אחרים עולה השאלה, כיצד ייתכן שכל הרבנים טועים? ניתן לשאול את אותה השאלה גם לגבי דורו של אחאב, ודורו של מנשה, ודורו של עמון, ודור המתייוונים והצדוקים, ודורו של שבתאי צבי ועוד. כיצד ייתכן שרבים כל כך, לעתים רוב מוחלט, הלכו אחרי נביאי שקר ומדיחי הציבור? לא משנה מה תהיה התשובה לשאלה זו, לעובדה שזה ייתכן אין עוררין. יהיה אשר יהיה דעתכם על הנאמר עד כה, עזה חד דינה להשמידה על כל פנים.